מלחמת חרבות ברזל, היום ה-11. חשבתי על רעיון איך לנצח במלחמה. דבר ראשון, לגייס את סבתא רחל. עכשיו להקים יחידת עוגיות. אנחנו נכנסים לעזה בפיקוד סבתא רחל עם כובע פלדה. וזורקים עוגיות, המחבלים של החמאס כמובן הם אוהבים עוגיות, הם ייצאו מהחורים שלהם, מהמנהרות, ברגע שהם יצאים לאסוף את העוגיות, נראה בהם. רעיון נוסף, לעשות עוגיות נפץ ולהצניח אותם ממטוס. ויש רעיון שלישי, עוגיות מורלות. החמאס אוהבים עוגיות וצריך לנצל את זה.